שלום וברכה. שלה אומר שלהתאבל ולהצטער זה דבר שמנוגד גם לשכל האנושי וגם לאמונה. השכל האנושי יודע שלהתאבל זה דבר מיותר. להתאבל, להצטער על העבר, צריך להשלים עם העבר. אחת התכונות הטובות והבריאות של האדם זה להסתגל ולהתקדם הלאה, זה לעבוד, זה להבין מה המציאות דורשת ממנו, להיות מוכן לשינויים שלה, וככה האדם קורא את השטח, קורא את המציאות. גם באמונה, כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד, ולכן הרבה דברים שקדוש ברוך הוא עושה איתנו לטובה, הם משמשים לטובה, יש להם תפקיד. ולבוא ולהילחם בזה, להצטער, להגיד לא, אני רוצה מה שהיה קודם, יש בזה משהו שהוא ככה לא מוכן להשלים עם מעשה השם, וחוסר השלמה עם המציאות, חוסר השלמה עם מי שאמר והיה עולם, מי שמנהיג את המציאות, מי שמוביל אותה. אבל בחודש אב אנחנו מתאבלים אבלות לא על מה שהיה, אלא אבלות על מה שהווה לעומת מה שיהיה. זאת אומרת, הציפייה הגדולה שלנו והאמון הגדול לאן אנחנו שייכים, מה אמור להיות, ומה שצורב בנו וכואב לנו, למה אנחנו לא שם ואיך אנחנו לא שם. כמו שהאור אומר בתחילת מאמר הדור, כששרים הולכים כעבדים על הארץ, עלילה היא לי. ההיכרות עם כל הגודל שלנו, עם כל הגובה שלנו, עם כל העומק שלנו, ממלכת כהנים וגוי קדוש, ממנו כהניו, ממנו שריו, ועשכר ויכוננך, עם שהכל נמצא בו, עם שלא צריך לשום עם אחר, השם בדד ינחנו ואין עמו אל נכר, ופתאום הוא לפעמים צריך לחסדי זרים, לפעמים הוא בכעס על עצמו, לפעמים יש לו איבה פנימית, יש לו הרבה צרות רעות. כשהגמרא, המשנה בסוטה מתארת בדף מ"ח, מה קרה משחרב בית המקדש, שמתארת דברים שהם נראים דברים כאלה לא ממש כואבים. ניטל טעם הפירות, לא ירד הטל, או ביוסי אומר, אף ניטל השומן של הפירות, שומן הפירות. בהמשך המעשרות נטלו את שומן הדגן, זה שלא מביאים תרומות ומעשרות וכולי, זה משפיע על הטהרה את הריח, המעשרות את שומן הדגן, בסדר. אז הפירות לא מספיק שומניים, לא מספיק גדולים, לא מספיק טעימים, לא מספיק ככה מלאים ועסיסיים, בסדר. זה נראה לנו כל זה איזשהו צ'ופר ממשהו מעבר. הגמרא גם מדברת על בית המקדש בתור נויו של עולם. המדרש מתאר אותו כנויו של עולם, כמקום שהוא מקום היופי. 10 קבין ירדו לעולם, 9 נטלה ירושלים, 1 בטל לעולם כולו, אז העסק לא יפה כמו שהוא היה. אבל זה נראה לנו דברים שהם קשורים לאיזה ערכים צדדיים של החיים. אבל האמת היא שהרב כותב באורות ישראל, ז' ו', אם יבוא אדם לומר שהוא מוצא את כל מילוי האורה של התורה והמצוות מצד מצב ההווה לבדו. כלומר יבוא אדם וייתן לנו הרבה טעמים על המצוות, למה צריך לקום בבוקר להתפלל, מה אדם מרוויח משפחתית, מה אדם מרוויח חברתית, מזה שיש לו בית כנסת, תפילה, תפילין, לימוד תורה, הפרשת תרומות ומעשרות, ולהסביר את כל הטעמים שיש, שבאים שנוגעים למידות, למידת האיפוק, שנוגעים בכל מיני השגות, וכל מיני דברים פנימיים יותר. כל זה, הוא מסביר לך, אל תשמע לו. סימן שלא חדר לתוך עומק העניין של צפיית ישוע. הוא באמת לא מספיק מצפה לישוע, הוא לא באמת רואה את עצמנו לפי המצב האידיאלי שאליו נועדנו, שרק בה תלויה היא גם כן שאלת פלפול החוכמה. כלומר, אי אפשר לפלפל בחוכמה, להעמיק ולהבין באמת את העומק, בלי שחסר לנו מימד ציפיית הישועה. למשל, נאמר דבר דומה. אחד, אומר לחבר שלו, תגיד לי, למה האלה מתחתנים? אז אומר לחבר שלו, הילד, תשמע, כשאתה מתחתן יש לך בבית מקרר משלך, יש לך מקום ככה בשקט, לשבת, יש ספה נוחה, אתה יכול לקרוא את הספר בשקט, בלי שיפריעו לך, הכל כזה נחמד, הכל נעים. כשהילד משכנע מה זה בדיוק נישואים ומה זה חיי נישואים, יש בזה משהו שהוא מאוד מאוד חסר. לפעמים יכול להיות ויכוחים, ואדם בא ואומר לחבר שלו, אני לא מבין את המצווה הזאת, וחבר שלו עונה לו. אדם שואל, לפעמים חילונים שואלים דתיים, לפעמים אנשים בגיל ההתבגרות שואלים למה המצווה הזאת, למה המצווה הזאת. אנחנו עונים הרבה תשובות, וכל התשובות נכונות, וכל התשובות אמיתיות. אבל האמת היא שהם כולם לקוחים ממערכת, שהיא מערכת מנותקת, ובמערכת האידיאלית, שמה לא כל כך צריך לענות תשובות. ובמערכת שלנו גם התשובות הן לא תשובות מספיקות, הן עדיין מתארות משהו מאוד חלקי שמקרין לך, ואתה יכול לבוא ולשאר, ככה לעמוד בפתח ולהבין מעט מזהר ממה שנמצא בדבר בעצמו. אז באיזשהו מובן השאלות הן חזקות, והאבלות על חורבן הבית היא האבלות על זה שמציאות שלמה חסרה לנו. זה נקרא ציפייה לישוע. ציפייה לישוע זה פירושו של דבר להבין שאת כל טעם החיים יש לנו רק שם. הטעם הזה שמתואר, טעם הפירות, טעם הדגן, היופי, זה לא משהו צדדי.
אלא הכוונה היא, יש לנו הרבה דברים, והדברים האלה הם לא מוצאים חן, דברים האלה הם לא ממלאים אותנו, דברים האלה הם לא משביעים אותנו. כלומר, כל הצד הסובייקטיבי של המפגש שלנו עם הדבר, היכולת שלנו לחוות את המציאות הזאת בתור חיים, בתור דבר שממלא אותנו, כל זה חסר, אז העיקר חסר מן הספר. יש לנו תורה, והיא לא תורת חיים, יש לנו מצוות, אבל הן לא מצוות שממלאות אותנו, שמחיות אותנו, והרי זה מה שהם באמת. אז המפגש שלנו איתם הוא מפגש של כזה קצת דו שיח של חירש, מדבר עם מישהו שמסביר לו והוא לא מבין אותו, אנחנו נמצאים באטמוספירה אחרת, בעולם אחר, ולכן הציפייה שלנו לבית מקדש היא ציפייה של חזרה לטעם, ליופי, כלומר לחיבור, כלומר להתאמה, התאמה גמורה שבה הכל חוזר, הכל מתחדש מתוכה, רק שם אפשר להבין את כל התורה, את כל המצוות, את כל החיים הרוחניים, וצריך לחבר ולהתאים בין תשעה באב לבין כל הקשיים, כל השאלות באמונה, כל אי ההבנה, כל המחוק שיש להרבה אנשים מישראל מהאמונה ומהקודש. מצד אחד אנחנו רואים הרבה בעיות רוחניות כאלה, מצד שני אדם בא ואומר, טוב, מגיע חורבן הבית, מגיע הזמן האבלות על החורבן, בסך הכל החיים סביבי הם חיים טובים, חיים סבירים, אבל תחבר את המצוקה, את אי החיבור, את הנתק במובן העמוק, שעדיין אנחנו מנותקים מהאטמוספירה שדורשת מאיתנו. בואו תקיימו את התורה, את המצוות, התפילות, תחיו את החיים הרוחניים, זה העונג, זה המתיקות, זה החיים האמיתיים. לחבר את זה להבנה שחסרון בית המקדש זה בדיוק זה בדיוק אותה סוגיה. וכששני הדברים האלה מתחברים, אז הצער על החורבן הופך להיות צער טבעי, ולא רק צער על מה שהיה בעבר, אלא צער של הנה, יש עתיד, יש מציאות חיים של מציאות בריאה וטבעית, הלוואי מתי נזכה להגיע אליה. בשורות טובות, שעות ונחמות, חודש טוב.